עסקה, אתה קונה דירה ששווה $1,000,000 ב$800,000, כי האדם ברח לחוץ לארץ, הסתבך. זה עסקה, אתה רוצה לקנות את זה, כי זה שווה הרבה יותר ממה שאתה משלם. מה אנשים נותנים לכם ומה אתם נותנים להם? חייבים להבין את זה. כשמישהו פתאום צועק, מי שלא קונה תות עושה שטות. אתה מסתכל עליו, הוא צעק משהו אחר. טיפוס, הוא יצחיק אותך, הוא צעק את זה בצורה אחרת. כשאתה ניגש לבן אדם, תעזור לי לישיבת בין הזמנים, זה לא בידול. תדע לך דבר אחד, אתה יכול להציל עכשיו את עם ישראל. לך יש כוח עכשיו להחליט כמה שעות לא יראה בשכונה שלך. הבית מדרש שלך יכול להיות ריק, ואם זה יהיה מלא או ריק זה תלוי בך. לפחות קח איתי שותפות, אני לא יכול לבד לעשות את זה. אני צריך שעם ישראל יהיה איתי ביחד. זה מאוד מאוד תלוי איך אתה עושה את זה. אתם יודעים מה הסיבה מספר אחד שאנשים נותנים כסף? עשו מחקרים ובדקו. סיבה מספר אחד שאנשים נותנים כסף, מי יודע למה זה? כי מה? כי מבקשים מהם, זהו. בגלל שמבקשים מהם. אז לבקש, ולא לבוא בקטנות, ולא לבוא בכפיפות קומה, להרגיש שאני עושה משהו לא בסדר עכשיו. ואנחנו צריכים להאמין שהכסף אצלו בבנק זה הרבה פחות חשוב משזה יהיה אצלנו. הוא עושה טעות אם הוא מחזיק את זה בבנק. אם הוא מחזיק את זה אצלנו, הוא מגביר תורה, הוא מביא עוד תורה, עוד שמירה, זה העסקה. כמו שאין לו בעיה בכסף לקנות כל הזמן לוטו, כי הוא חושב שיום אחד הוא יגריל. השאלה היא כמה אתה מאמין שגם מי שאין לו כסף צריך להביא לך. ואין דבר כזה יש לו כסף או אין לו כסף. אלה שיש להם כסף נותנים הרבה פחות צדקה מאלה שאין להם. אני אגיד לכם גם למה. אדם שיש לו כסף, הוא יודע מה לעשות עם הכסף שלו. הוא יודע לקחת 1,000 שקל, לעשות מזה 10,000 שקל. אני אגיד למישהו שידבר איתו, אני לא יכול לגשת אליו. מה קרה? מה קרה לגשת לכל בן אדם שאתם מכירים? אצלי, אתם יודעים למי אני ניגש? אני צריך קריטריון אחד. למי שיש לו דופק. זה הכל. אני רק בודק שיש לו דופק, אני מדבר איתו. לא צריך שום דבר יותר מזה. אדם חי, זהו. זה הקריטריונים. יש לו כיפה, אין לו כיפה, הוא אשכנזי, הוא ספרדי, הוא כיפה סרוגה, הוא כיפה ירוקה, זה לא מעניין אותי בכלל. הוא יהודי. בוא ננסה. זה כל כך הרבה, אנחנו לא עושים כסף, לא בגלל האנשים, אבל אנחנו אומרים, אין לאנשים כסף, אנשים אומרים תירוצים, יש כאלה. יש הרבה שנותנים. תפסיק להכניס את הפחדים שלך, תפסיק להגיד תובנות, כן נותנים, לא נותנים, לפני פסח, אחרי פורים, זה לא נכון. נותנים ונותנים ונותנים בלי הפסקה. אני אומר לכם, נותנים בלי הפסקה. כל השאלה אם אתה יודע לעשות החריץ בנילוס, שיגיע לקרקע שלך. אתה יכול להיות שותף בהוגה הזאת, או להסתפק בפירורים, או להגיד, לא נראה לי שאנשים יתנו לי. אתם צריכים לכתוב יעד, כל אחד שיקח לעצמו יעד, כמה כסף הוא הולך להשיג, וכתוב את זה בתוך התפילין שלו, כשהוא בבוקר פותח את זה שיורה, כתוב שם בסייעתא דשמיא, אני הולך לגייס, כך וכך כסף לדבר הזה. ובבית, איפה שמצחצחים שיניים, מי שמסתכל בראי, שכתוב שם, אני בסייעתא דשמיא הולך לגייס כך וכך כסף. כשיש את הסכום מול העיניים, כשאנחנו מתחייבים למשהו בעזרת השם, כשאני הייתי עושה פרויקט, הייתי כותב, בסייעתא דשמיא, אני הולך להביא $1,000,000 בחודש הזה, ואני אעשה את כל ההשתדלות כדי להגיע. מה זה השתדלות? רבי אביגדור מילר אומר, זכר צדיק וקדוש לברכה, אומר, שתי אנשים שלהם שדה אחד ליד השני. אחד זרע תפוחי אדמה, אחד לא זרע כלום, הקדוש ברוך הוא יוריד גשם. זה שזרע תפוחי אדמה יוצא תפוחי אדמה, זה שלא זרע יוצא לו בוץ ושלוליות. הקדוש ברוך הוא שתי מוריד גשם. מה אנחנו צריכים לעשות? לשים את התפוחי אדמה, זה הכל. לדבר עם אנשים, לשים יעדים, לעשות השתדלות, להגיד פרק תהילים לפני כל שיחה עם בן אדם, ריבונו של עולם, תן לי את המילים הנכונות להוציא ממנו את המקסימום שרק שייך. זה הכל. עוד בן אדם ועוד בן אדם ועוד בן אדם. יש דבר שנקרא חוק המספרים הגדולים. אין עניות בציבור. שזה 100% מעשר, גם כשמקבלים מתנה וגם כשזוכים בהגרלה לא צריך לשלם בחזרה שום דבר. זה 100% מעשר. זה לא, אין בשום ספק. זה פשוט חוסך איך אומרים, את הכרטיס לאמריקה, חוסך את כל ההוצאות שיש, מגייסים כסף, זה חוסך על ידי שנותנים את המתנה, אבל זה חלק מההוצאות שצריכים לתת, שכל ארגון יודע, כל ראש ישיבה יודע, שזה חלק מסוים של ההכנסות, זה הולך על ההוצאות לגייס לכסף, וזה גם כן חלק מהצדקה. אז ממילא אין שום ספק שאפשר לקבל את המתנה, זה לא מוריד מהכסף, מעשר שהוא נותן, זה נקרא שהוא נתן את כל הסכום. Ay,
Aryeh Melech Toisi Shnoi Sonke Moire Rodon Tahali Boreni Yomo B'Shem Yoim שוב זכור אלה, כל הרבונים החשובים פה ואלה שעוסקים בעניין של בין הזמנים, ישיבות בין הזמנים. אני לא חושב שאני צריך להסביר את הצורך לכם את הישיבות בין הזמנים, הצורך שנפקא מינה בחור ממשיך את חיי הישיבה לפי בין הזמנים, אבל ממשיך להיות בן תורה כל הזמן ולא מאבד את החשיבה של בן תורה. וכל הזמן יש לו בראש והגושר שהתכלס שלי זה רק ללמוד תורה ולעלות בתורה, לעלות בירושלים, לעלות במידות סייבס, לעלות להיות בן תורה. ובחור שבין הזמנים זה, הוא לוקח איזה כמה שבועות שלא יהיה כל כך בן תורה. נפקא מינה בין שני הבחורים האלו זה נפקא מינה יום ולילה ממש. להמשיך להיות בן תורה בין הזמנים. וכל אחד מבין את זה וזו הסיבה למה כל אחד עובד לגבי העניין של בין הזמנים, החשיבה של בין הזמנים. זה לא עניין, לא מדובר פה של עוד כמה שעות של לימוד של בחור. מדובר פה הנפקא מינה בין הבחור יהיה בן תורה באמת, או הוא יורד ולא יהיה בן תורה. זה נפקא מינה, כל המהות של הבחור זה בין הזמנים, זה לא כמה שעות של לימוד, זה כל המהות של הבחור משתנה אם יש בין הזמנים של לימוד או לא. לכן אני רוצה לברך את כל אחד ואחד שעוסק בזה, גם בזמן שהוא עוסק להיות, לסדר את הישיבות בין הזמנים, בעסק של להשיג את הכסף לזה, שני הדברים, הסוגת הכסף וגם את העסק של להיות, לסדר את הישיבה עצמה. אז שני הדברים זה חשוב, זה מה שמוכרח, ואני מברך את כל אחד ואחד שיצליח בזה, בגלל הצורך הגודל שיש לזה, בלי זה, זה יכול להיות שכל העבודה שעושים בתוך הזמן, זה נמחק לגמרי בבין הזמנים. ומה שאתם עושים זה עבודה גדולה מאוד מאוד, הקדוש ברוך הוא יעזור לכל אחד ואחד, והצלחה ובלוכה וסעד בשמיא וכל דבר שלום. ומה, ובפנים שיעשו מה שלא ילמדו. אז הנה, אתה רואה ש... אתה יודע מה, יכול להיות שלמעשה זה מה שקורה, אבל איך מסתכלים על זה, מאיזה מקום אנחנו באים, איפה אנחנו מתחילים לדבר. מה לדעתכם בדרך כלל מביא את הבחורים להגיע ולהתמיד? מה הכי, ברור שכל הדברים, אבל מה הדבר שהכי חשוב, מביא אותם?